יפה, יפה! בכתב! תסלח לי? יאללה. אתה ילדה בדילמה, אני אצרח. את לא אמורים לשחק עם הרגל? עם כל החלקי הגוף. כל חלקי הגוף. היא באה ככה, את רואה. חיזות עם מעגל קטן שלך. נזרק. רגע. נו. שרה, צא מהמשחק. צא מעגל, צא. נו. הופה. עכשיו אני חייבת לעמוד. במקום לעמוד במקום שלך. אני תלכי? אני באה לפה. לא תצטרף. מפחדים מקרטיסטיות, סליחה מי. נו. יו! תעני לו את זה. בום! יצא משחק אותה כמוך? יצא משחק. מה אתה חמד?